ולנעמי מודע לאישה, איש גיבור חיל, ממשפחת אלימלך ושמו בועז. ותאמר רות המואביה אל נעמי, אלך נא השדה ואלקטה בשיבולים, אחר אשר אמצא חן בעיניו. ותאמר לה, לכי ביתי. ותלך ותבוא ותלקט בשדה אחרי הקוצרים, וייקר מקריה חלקת השדה לבועז, אשר ממשפחת אלימלך. והנה בועז בא מבית לחם, ויאמר לקוצרים, אדוני עמכם, ויאמרו לו, יברכך אדוני. ויאמר בועז לנערו הניצב על הקוצרים, למי הנערה הזאת? ויען הנער הניצב על הקוצרים ויאמר, נערה מואביה היא, השבה עם נעמי משדה מואב. ותאמר, אלקטה נא ואספתי ועומרים אחרי הקוצרים, ותבוא ותעמוד מאז הבוקר ועד עתה, זה שבטה הבית מעד. ויאמר בועז אל רות, הלא שמעת ביתי, אל תלכי ללקוט בשדה אחר, וגם לא תעבורי מזה, וכה תדבקין עם נערותי. עינייך בשדה אשר יקצורון, והלכת אחריהן, הלא ציוויתי את הנערים לבלתי נוגעך, וצמית והלכת אל הכלים, ושתית מאשר ישאבון הנערים. ותיפול על פניה, ותשתחו ארצה, ותאמר אליו, מדוע מצאתי חן בעיניך להכירני ואנוכי נוכריה? ויען בועז ויאמר לה, הוגד הוגד לי כל אשר עשית את חמותך אחרי מות אישך, ותעזבי אביך ואמך וארץ מולדתך, ותלכי אל עם אשר לא ידעת תמול שלשום. ישלם אדוני פועלך, ותהי משכורתך שלמה מעם אדוני אלוהי ישראל, אשר באת לחסות תחת כנפיו. ותאמר, אמצא חן בעיניך אדוני, כי ניחמתני, וכי דיברת על לב שפחתך, ואנוכי לא אהיה כאחת שפחותך. ויאמר לה בועז לעת האוכל, גשי הלום, ואכלת מן הלחם, וטבלת פיתך בחומץ. ותשב מצד הקוצרים, ויצבות לה כלי, ותאכל, ותשבע, ותותר. ותקום ללקט, ויצב בועז את נעריו לאמור, גם בן העומרים תלקט, ולא תכלימוה, וגם שול תשולו לה מן הצוותים, ועזבתם וליקטה, ולא תגערו בה. ותלקט בשדה עד הערב, ותחבוט את אשר ליקטה, ויהי כאפה שעורים. ותישא ותבוא העיר, ותרא חמותה את אשר ליקטה, ותוצא ותיתן לה את אשר הותירה משובעה, ותאמר לה חמותה, איפה ליקטת היום ואנה עשית? יהא מכירך ברוך. ותגד לחמותה את אשר עשתה עמו, ותאמר, שם האיש אשר עשיתי עמו היום בועז. ותאמר נעמי לכלתה, ברוך הוא לאדוני אשר לא עזב חסדו את החיים ואת המתים. ותאמר לה נעמי, קרוב לנו האיש, מגואלנו הוא. ותאמר רות המואביה, גם כי אמר אלי, עם הנערים אשר לי תדבקין, עד אם כילו את כל הקציר אשר לי. ותאמר נעמי אל רות כלתה, טוב ביתי, כי תצאי עם נערותיו ולא יפגעו בך,
בשדה אחר. ותדבק בנערות בועז ללקט עד כלות קציר השעורים וקציר החיטים, ותשב את חמותה.